שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השביעי ל-14 באפריל 2018. איזה ימים אינטנסיביים, אה? אז מה יש לנו בשמיים? קודם כל אנחנו עדיין ממשיכים האנרגיה המאתגרת, האינטנסיבית, זאת שמבקשת מאיתנו להתבגר ולעבוד בצורה יותר אסטרטגית על מקומות שאולי אנחנו לא מבושלים בהם מספיק. תלוי איפה זה נופל אצלכם במפה, בהתאם לזה גם התחום שבו הצמידות בין מאדים לבין שבתאי, עליה אני מדבר, מתרחשת. שימו לב לאיפה יש לכם מזל גדי במפה, וככה תדעו. הרי לכולנו יש את 12 המזלות במפה, הם פשוט יושבים במקומות אחרים, ולא תמיד יש לנו שם הכוכבים, אבל השטח של החיים, האזור הזה מושפע, גם אם אין שם כוכבים. והצמידות הזאת בין מאדים לבין שבתאי עדיין ממשיכה איתנו, היא כבר לא בשיאה, אבל אנחנו עדיין מרגישים אותה, וכל הזמן הזה הוא זמן שיש בו אנרגיה זכרית מאוד חזקה בשמיים, אנרגיה שדורשת עשייה, אנרגיה שמאתגרת אותנו ללכת קדימה, אנרגיה שהרבה יותר קשה לה להכיל, הרבה יותר קשה לה לעצור את עצמה, לספק את עצמה מיידית, לדחות סיפוקים. יש משהו הרבה יותר ניאנדרטלי, או הרבה יותר חייתי, הרבה יותר רפטיליאני, כמו שאנחנו מדברים על, למשל, על המוח הלימבי, על ה-fight, flight, freeze mechanism שיש לכולנו, על אגרסיות, על מיניות, על צרכים בסיסיים, כמו אוכל, מחסה, הישרדות. כל הדברים האלה הם מוגברים כרגע, ולכן הרבה מהלחץ שאנחנו יכולים להרגיש יכול להיות על הרקע הזה, על הרקע של אחד הדברים האלה שמקשרים אותנו להישרדות בחיים האלה. בין אם זה הצורך שלנו בביטחון כלכלי, אוכל ושתייה, גג יציב מעל הראש, ובין אם זה גם הסיפוק של הצרכים האחרים שלנו, הצרכים המיניים שלנו, והצרכים שלנו שקשורים יותר שאיפות, קריאטיביות, הגשמה אישית, גם כל הנושאים האלה כרגע דורשים מאיתנו לתת להם יותר דלק. השאלה שמתחדדת לאורך כל הזמן הזה היא מי אני? ממה אני מורכב? מה אני אוהב? מה באתי לעשות פה? ולמרות שחלקנו כבר יודעים, ולמרות שאנחנו כבר אנשים מבוגרים, ולמרות שאנחנו כבר בעבודה ומסלול חיים, השאלה הזאת יכולה לחזור ולצוף, וזה זמן שאנחנו חייבים לחדד את המהות הזאת בשביל עצמנו. אנחנו חייבים להבין טוב יותר, או יותר להתקשר אל המרכז שלנו, אל המקום שלנו. עכשיו, להתקשר אל האסנס שלנו, אל המהות שלנו, אנחנו יכולים לעשות במיליון דרכים, שחלקם הם דרכים נפלאות וגבוהות. להתחבר ליצירה שלנו, להתחבר לתשוקה שלנו. ואנחנו יכולים לעשות את זה גם בדרכים יותר פשוטות, יותר בסיסיות. דרך אוכל, דרך שתייה, דרך מין, דרך עבודה, דרך התעמלות. כל דבר שמקשר אותנו לגוף היותר בהמי, היותר פיזי. אז כל האנרגיה הזו נמצאת בשמיים ומורגשת כל הזמן וממשיכה לאתגר אותנו. היה לנו זמן שהיה לא כל כך יצא מבחינת מערכות יחסים. מהשבוע אנחנו נכנסים לזמן שהוא הרבה יותר יציב וטוב מבחינת מערכות יחסים. ואני רוצה גם להגיד על האנרגיה הזכרית הזאת שבשמיים, היא לא רעה או טובה. מה שרע או טוב הוא מה שאנחנו בוחרים לעשות עם האנרגיה הזאת. אם אני אבחר, לא עלינו, שלא נדע, ללכת ולהיות אלים כלפי מישהו, או לתקוף מישהי מינית, או לא יודע, אני מנסה לחשוב על עוד ביטויים שליליים לאנרגיה הזכרית, כן? או שאני
לא אשים לב לצרכים ולרצונות של מישהו ופשוט ידרוס אותם בדרך למטרה שלי. שאני מרוכז בעצמי יותר מדי. כל הדברים האלה הם ביטויים שליליים. אבל אם אני אקח את האנרגיה, את הפרץ האנרגטי שמגיע עכשיו, את כל הגל הגדול הזה, ואני אחליט לרחב עליו בצורה אמנותית או בצורה יצירתית, לקחת אותו לתוך איזשהו משהו שיש לי תשוקה לגביו, שחשוב לי, שמעניין אותי, ולהשתמש באנרגיה הזאת למשהו שיוביל אותי קדימה, שיהפוך אותי ליותר עצמאי במקום הזה שחסר לי, זה מה שהאנרגיה הזאת יכולה לעשות בשבילנו במובנים החיוביים. ובעצם לחבר אותנו יותר למהות שלנו. כפי שאמרתי, כשהדרכים הגבוהות של החיבור למהות לא קיימות, דרך פרויקטים, דרך עשייה, דרך דברים שיש לנו תשוקה לגביהם, אז אנחנו יכולים להתקשר דרך מין, אוכל ועבודה גופנית. טוב, בשביעי לחודש, יום שבת, ונוס תעמוד במשולש לשבתאי, זה זמן מצוין לחזק את מערכות היחסים שלנו על כל גווניהם, גם המקצועיות, גם האישיות. כל התהליך הופך להיות תהליך שהוא הרבה יותר אסטרטגי, הרבה יותר ארוך טווח בתוך מערכות יחסים. יש איזושהי תחושה שאנחנו יכולים לעמוד בחוקים שאנחנו עצמנו קבענו, שאנחנו יכולים להיות יותר בוגרים ומכילים ומקובעים, גם כן במובנים הפחות חיוביים, אנחנו יכולים להיות קצת עקשנים ומקובעים מדי, אבל במערכות יחסים, ובעצם זה יכול דווקא להעניק לנו המון תחושה של שלווה וסיפוק. כאילו דברים חזרו להיות יותר טובים, יותר רגועים. ביום שבת הירח בגדי יעמוד גם במשולש לוונוס, זה יום במיוחד מצוין לשהות בו בחברת אנשים, במיוחד בחברת אנשים שמבוגרים מאיתנו, אנשים שהם מורים שלנו, אנשים שהם מדריכים שלנו, אנשים שהם סמכותיים מאיתנו. אם הבוס מזמין אתכם לארוחת ברנץ' אצלו בבית, תעשו את זה. כמה מיר. בכל מקרה. הירח גם יעמוד בצמידות לשבתאי. ומרס, ובמרובה למרקורי טיפה אחר כך, ולכן לא כל היום הזה נופת סופים הוא. אנחנו צריכים לשים לב, הערך העצמי שלנו יכול להיות קצת נמוך, והשפיטה שלנו קצת גבוהה מדי. זה יום להפעיל בו את הראש. זה יום להפעיל בו את המנגנון שיפוט שלנו, אבל להיזהר שזה לא יהיה מעורב ברגש יותר מדי. כלומר, תהיו הגיוניים, אל תהיו מהירי חימה. ולא יום טוב לעשות החלטות באופן כללי. יום ראשון, השמיני לחודש, אנחנו נכנסים לרבע האחרון של הירח. כלומר, הירח בעצם מגיע לרבע הראשון שלו, מהירח החדש עד לרבע החודש, ומשם הוא מתמלא עד לירח המלא, ואז אנחנו עכשיו נמצאים לאחר הירח המלא, הוא מגיע לרבע השלישי, ועכשיו אנחנו באותו רבע שלישי שהולך כבר לקראת סיום. אז יש פה עוד פעם איזושהי בגרות שנדרשת, יש פה איזושהי ניסיון שנרכש. ועצם זה שהירח עדיין בגדי, זה בכלל עושה את זה יום רציני כזה. יום ראשון הוא יום שהוא מצוין לעבודה, הוא מצוין לקריירה, הוא מצוין לקחת על הכתפיים שלנו דברים ולהוביל אותם קדימה. מה שכן, ככל שהיום הזה מתפתח וממשיך, החל מהצהריים ובמיוחד אחר הצהריים, תדעו גם שאתם צריכים לנוח. תדעו שאתם צריכים לעשות את הברייק ופשוט לחבות מנוע. הסכנה באחר הצהריים שהירח נצמד לפלוטו זה שאנחנו נהיה טוטליים מדי, שנהיה אינטנסיביים מדי. או לא גמישים מספיק. וזה כבר יכול להיות סתם לגמור את היום בהתשה. גם צריך לשים לב לדרמות. יום שני, התשיעי לחודש, הירח כבר בדלי במרובה לאורנוס. מיוחד בבוקר, מיוחד במיוחד בבוקר, תנסו להיות סבלניים מהרגיל. זה בוקר שאנחנו יכולים להרגיש שאין לנו בו זמן, שאיחרנו מזמן ושאין לנו סבלנות לכל האידיוטים מסביב. אז לשים לב לזה בבוקר. וגם יום שאנחנו יכולים לחשוב מחוץ לקופסה ופשוט להעביר רעיונות גאוניים לבעיות שאנחנו כבר הרבה זמן עובדים עליהם. ביום שלישי, העשירי לחודש,
יום קצת רגשי ויום טיפה רגיש גם מבחינה של מערכות יחסים, ובכלל יום שאנחנו יכולים להרגיש בו פחות מסופקים. זה יום דווקא להיות בו טיפה יותר רגיוניים, לזוז אחורה איזשהו צעד מהרגשות ולהסתכל על הסיטואציות בעירבון מוגבל מלמעלה, ולנסות להבין לא רק מה קורה פה, אלא גם איך, מה התפקיד שלי בכל זה ואיך אני מגיב לזה. ביום רביעי ה-11 לחודש, יום שצריך לשים לב, לא להיות בו יותר מדי אקסטרווגנדים, לא להיות בו יותר מדי מצועצעים או לא דיסקרטים, לא להיות בטוחים בעצמנו יותר מדי, לא להיות יהירים או אופטימיים מדי ביום הזה, דווקא להישאר מפוקסים, דווקא להישאר פרקטיים. ואם רוצים לחלום בגדול ביום הזה ולקבל השראה, זה יום מצוין בשביל זה, כל עוד אנחנו יודעים לקחת את הקשת בענן הזאת ולמתוח סולם מהעננים אל האדמה של פרקטיות. באותו יום יהיה לנו גם באופן מדויק את הוונוס במשולש למרס. דיברנו על זה קצת גם בסרטון הקודם. כשוונוס נמצאת במשולש למרס, זה איזשהו אספקט מאוד מאוד חיובי בין הזכרי והנקבי בתוכנו ובכלל במערכות היחסים שלנו. זה שוב מצוין למערכות יחסים, מצוין למערכות יחסים דווקא במזלות שוונוס ומרס נמצאים בהם כרגע, כי שניהם נחשבים למזלות שהם מאוד חזקים בהם באסטרולוגיה העתיקה. אם אנחנו מדברים על ונוס בשור, זה המקום שבו היא שולטת, זה הבית שלה, היא מחוברת למשאבים שלה שם, היא מאוד נהנתנית שם, היא מאוד חושנית שם, והיא רוצה לשחות את ההנאה מהחיים, מעצם זה שהיא חיה בגוף גשמי, מהאוכל, מהשתייה, מהמגע, מהיופי, מהאסתטיקה. אז זה זמן שעיקרון העונג הוא מצוין בו, הוא חשוב בו, הוא נעלה בו, ובימים העתיקים, בתרבויות העתיקות, שלום ג'ורג'יה. בואי, את רוצה להגיד שלום? ג'ורג'ינה, או שאת יושבת לך ככה בחוץ? יושבת בחוץ, יושבת בחוץ. אני אנסה להראות לכם אותה אחר כך, שתוכלו לראות. אבל בתרבויות העתיקות, זה היה הזמן שהיינו הולכים, סליחה, על הצרפתית שלי, לעשות אורגיה סביב המדורה, בגורן. ענבים ותבועה ופירות ופרחים, ובעצם זה היה הזמן שבו כל פולחני הפוריות היו קורים. זה הזמן שגם החיות מולידות את הקטנים שלהם או נכנסות להיריון בעצמן. כל העניין הזה של הפוריות, של הטבע המתחדש, לפחות בחצי הכדור הצפוני בתקופה הזאת, מאוד מאוד חזק. בכלל, אם אנחנו מדברים על חג האיסטר שנחגג על ידי הנוצרים, שהסמלים שלו זה ארנב וביצה, שהם סמלי פוריות ידועים, נקרא איסטר בגלל שבעבר, בבבל, במצרים אפילו, היו חוגגים את חגה של אשתר, הלא היא ונוס, בזמן הזה. כאשר היא נכנסת לשור, כאשר היא מגיעה אל ביתה, הייתה נחגגת החגיגה שלה, של ונוס, חגיגת היופי, האסתטיקה והאהבה. ועם הזמן החגיגה של אשתר הפכה לחגיגה של איסטר, ובמקום לחגוג אותה אנחנו חוגגים את קימתו של ישוע מן הקבר ועלייתו השמיים. למה הארנב והביצה? על זה קונסטנטינוס, שבעצם העביר את החגים הפגנים והפך אותם לנוצרים, לא השכיל לחשוב, קיסר קונסטנטינוס. אם תרצו, תקראו בבית על, בגוגל על The Nicene Council, ועידת ניסיה, ותבינו על מה אני מדבר. בואו נחזור לשמיים שלנו. אז זה זמן מצוין עם ונוס בשור ומרס בגדי, שהופך להיות שם אחראי יותר ואסטרטגי יותר, כששניהם נפגשים. זה המפגש של הזכר הבוגר והאישה, סליחה שאני אומר את זה, המיוחמת. כלומר, חלומו של כל זכר וחלומה של כל נקבה. סוף כל סוף הילד המטומטם הזה יתבגר, וסוף כל סוף הפריג'ידית הזאת רוצה סקס. ואז המפגש הזה הוא מאוד מאוד משמח, והוא מאוד מאוד חם, והוא מאוד מאוד שוקתי. אז זה זמן מצוין להנות בו. כן, זמנים מאתגרים,
אבל תעשו קצת כיף. תעשו קצת כיף, אתם נושמים. שמתם לב? אי אפשר לדעת כמה זמן זה יימשך העניין הזה. אי אפשר לדעת. כמו שאבא שלי נהג לומר לי, אין לנו גרנטי על הנשימה הבאה שלנו. הוא למד את זה מאחד המורים שלי, מפרמה וואט, שהוא גם המורה של ההורים שלי. מאוד מאוד מציע לשמוע סרטונים שלו ביוטיוב, פרמרה וואט, PREMRAWAT, פרמרה וואט, או כמו ששומעים בעברית, פי, ריש, מם סופית, ריש, א', ו', ו', א', ת', אם אני לא טועה. הוא מורה הודי לשלווה פנימית ומדיטציה, והוא תמיד אומר שאין לנו שום ידיעה מתי הפלא הזה של הנשימה פנימה והנשימה החוצה הולך להסתיים. אז עכשיו בתרבויות העתיקות, בשבועות האלה, היו אנשים יוצאים ועושים אהבה. ואני לא מתכוון לזה רק במובן המיני, הרגיל, של אהבת גבר ואישה, אלא עושים אהבה עם הבריאה, עושים אהבה עם היקום, עושים אהבה עם עצם הרעיון שהם חיים כאן עוד שנה. יש בחגיגת החיים הזאת, בחגיגת הפוריות הזאת, המון מקום של הכרת תודה. וההוקרה הזאת יכולה למלות אותנו בסיפוק. ועוד פעם, אני לא מדבר רק על הסיפוק המיני, כמובן. אני מדבר על סיפוק מעצם היותנו נושמים בתוך גוף בחיים האלה. ויש בכך חשיבות קדושה שהבינו העתיקים ושמו עליה דגש בזמן הזה. לצערי, אנחנו כבר למדנו שליהנות זה חטא, במיוחד אם אתה פולני. אם אתה פולני, ליהנות זה שקול לסקילה. שלא נדע מין, כמה שזה דבר היום ונורא וחס וחלילה שד. אז בקיצור, צריך קצת לקלף חלק אני קורא לזה הפוסט-טראומות בעצם שאנחנו ספגנו מהתרבות. כי לא באנו ככה באופן טבעי. באותו יום, יום רביעי, השמש תעמוד גם במרובה לפלוטו. זה שהשמש במרובה לפלוטו אומר שכל הימים האלה וכל השבוע הזה הוא שבוע אינטנסיבי. זה מוסיף לאותה אינטנסיביות שדיברתי עליה קודם. וזה מוסיף גם ליכולת שלנו, כתוצאה מהאתגרים שאנחנו נתקלים בהם, לגדול. להבין את עצמנו יותר לעומק, לראות דברים שטרם ראינו, ולהוציא אותם מן החושך אל האור. ובעצם להיפטר מכל מיני דברים לא רצויים, כל מיני מקקים במסדרונות ביתנו הפנימי. אבל אנחנו צריכים לזכור לא להיות אינטנסיביים מדי, כלומר זה ימים שמועדים לפורענות מבחינת היציבות הנפשית שלנו. הם יכולים להיות בעלי highs and lows מאוד גדולים, קיצוניים, גם מבחינת ההנאה שלנו וגם מבחינת הדרמה שיכולה להופיע בחיים שלנו. זה גם לא ימים שאני הייתי עושה בהם דברים מסוכנים מדי, אני לא הייתי אומר, כחלק מאותה הנעת חיים, לא הייתי הולך עכשיו למשל לעשות בנג'י בהימלאיה, אוקיי? או חופשת סקי במולדובה או משהו כזה. כלומר, הייתי, גם אם הייתי יוצא להרפתקה, הייתי מנסה להשאיר אותה כמה שיותר בטוחה ובסדר, כי יש קצת עניין עם תאונות ופציעות בזמן הזה. או שינויים פתאומיים שיכולים לקרות. ואנחנו נרגיש את זה גם בימים הקרובים. בחמישי השמש, 12 לחודש, השמש תהיה במדויק על אריס. עוד פעם, תדלוק לאנרגיות הזכריות והגבריות. אנחנו מאוד צריכים להיזהר גם ב-11 וגם ב-13, אבל במיוחד ביום חמישי ה-12, לא להתווכח. אריס היא אלת המדון והריב, וכשהיא נצמדת לשמש, אנחנו כולנו יכולים להיות דווקאים קצת. אנחנו כולנו יכולים לא לסתום, ולהגיד את האמת המאוד לא נוחה לאנשים בצורה מאוד לא, מאוד לא מנומסת. אז מאוד מאוד לשים לב לדברים האלה ביום חמישי, ולא להיות לוחמניים מדי. יום שישי ה-13, כאמור, ידוע גם כן כיום צליבתו של ישו, לפי האגדה.
אבל דווקא יש לנו יום עם המון המון משושים בשמיים, ואפילו משולש ליופיטר, יום שיכול להיות ממש כיפי, מצוין גם למערכות יחסים ארוכות, או לכל נושא שאנחנו נאמנים אליו בזמן ארוך, כדי שנקדיש לו את הזמן הזה, את היום שישי הזה. אבל הערב של יום שישי הוא יותר רגיש, הערב והלילה הם יותר רגישים. אנחנו יכולים להיות הרבה יותר פגיעים וגם לפגוע וגם לפגוש בכאבים המוכרים שלנו, הירח נצמד לחירון. אז בלילה, לדעת שהרגישות קיימת, וביום שבת, ה-14 לחודש, יש לנו את יופיטר במשושה לפלוטו, שזה השפעה עוד פעם שאנחנו מרגישים אותה כבר, ונרגיש אותה גם בשבוע הבא, ומרס בשישית לנפטון. אלו שתי השפעות שהן עדינות באופי שלהן, אבל הן מספקות המון יצירתיות, והן מורידות מהמתח, הן נותנות איזושהי תחושה שגם אם הזמן הזה הוא מאתגר, וגם אם יש אימפולסים גדולים לכאן ולכאן, יש לנו את היכולת ויש לנו את הדלק שאנחנו צריכים כדי בעצם להסתדר עם זה. ויותר מזה, שכל העבודה הזאת שאנחנו עושים, שיש לה, יש לה גם תפקיד פנימי, היא בונה משהו והיא משנה משהו. והיא בונה משהו, והיא משנה משהו. של, תפקיד בעצם של גדילה פנימית, ואנחנו יכולים להרגיש את עצמנו ממש זורמים עם זה, בגלל שאנחנו יודעים שזה ערך עבור ההתפתחות שלנו. לא מורדים בקושי, בגלל שאנחנו יודעים שזה טוב לנו באופן ארוך טווח. זה פשוט מה שנקרא מזל משמיים שיש לנו את זה. זמן מצוין גם להיות יצירתיים ואמנותיים. ולהתרכז גם בדברים רוחניים. הירח יעמוד בצהריים של יום שבת על מרקורי, אנחנו הולכים לדבר המון, זמן מצוין לשיחות, אבל זה במרובה לשבתאי בערב, ולכן להיזהר, לא להיות קפוצי תחת, ולא להיות שופטים מרים מדי ושמרנים מדי. אנחנו לקראת ירח חדש שיהיה ב-15 לחודש ביום ראשון, לכן שישי שבת, מאוד לשים לב לאנרגיות שעוברות בכם, תזכרו שהאנרגיות האלה הופכות אחרי זה לחלק מהמחזור הירחי החדש, הן נחתמות בנו. אז באמת, לנסות להשאיר את עצמנו כמה שיותר כלים נקיים בשישי שבת הזה. ואני רוצה להזכיר שאתם מוזמנים לפנות אליי לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים. יש כל הזמן קורסים באסטרולוגיה התפתחותית, גם למתחילים וגם למתקדמים, שנפתחים בצורה וובינארית. אנחנו מחפשים גם עוד שני אנשים לקבוצה פרונטלית למתחילים. אז אם אתם מעוניינים, תיצרו איתי קשר. כמובן, לשאלות בנושא אסטרולוגיה והדעות שלכם על הסרטונים האלה, התגובות שלכם, הלייקים שלכם והשיתופים שלכם מאוד חשובים, כי ככה הסרטונים האלה בעצם נצפים על ידי יותר אנשים. ככה אני יודע ש... זה הדבר הקטן שאתם יכולים לעשות חזרה למעני, וזה מאוד מאוד עוזר לי, ואני אומר על זה המון המון תודה. אז זהו, בסך הכל, תודה שאתם מקשיבים. כיף להיות איתכם. פה שבוע אחרי, ושיהיה לנו שבוע מצוין. כאן בועז פיילר, להתראות.